אנחנו במרכז האופניים באופקים. רואים מרחוק את ברכה. הנה עכשיו בוא. הנה ברכה מגיע. איגור, עכשיו הוא עושה הצגה. תראו עכשיו עושה הצגה. בוא תראו את ההצגה שלו, בוא. הנה, גדיל תשיגיע, הנה. הנה ברכה הגיע עם האופניים החשמליות המקצועיות שלו. איזה מותק, איזה מותק. הוא בא עם המוזיקה. איפה המוזיקה? זה לא שומעים את המוזיקה. לא שומעים את המוזיקה. הוא נותן חניה ברוורס. הוא יורד מהאופניים. עכשיו הוא מתחיל לרקוד. עם הראש, עם הראש. תפסיק. תמשיך עוד. עוד סיבוב. תשתולל, תשקוד. תשקוד אבל, נו. הנה הוא יורד מהאופניים עוד פעם ונותן לנו את הריקוד המודרני שלו. איזה ריקוד, נו, קדימה. הופ. איזה רוטט ברגליים. יוסי, אתה השתגעת לגמרי. קדימה. למה באת נורא? עד ידע וואלה. יודע, אתה כזה מניאק, תקרא לו שחמוש. הנה חוזר. איזה מניאק היה.